כמה בעיה יש לנו עם הסיפור הזה של אמת? וואה, ביום יום זה בלי סוף. זה בעבודה, זה לבעל הבית, זה לפועלים, זה לאישה, זה לילדים, זה לשכנים. פעם כשהייתי ילד, אני אומר פעם, וזה נראה לי כאילו זה היה אתמול. אז המורה אמר לי פעם, שהגעתי לכיתה ונבהלתי להגיד לו שלמה איחרתי לכיתה, אז באתי ל... אז הוא אומר, עצור. אני אגלה לך סוד. אתה רוצה לשקר? תדע לך, האמת זה השקר הכי טוב בעולם. תגיד את האמת. אל תפחד מאף אחד. אתם יודעים, כשבן אדם בא ואומר אמת, מה, תכלס, אני אגיד לך את האמת? אני אגיד לך. אני לא בסדר. תעיד. אדוני המורה, מה אני אגיד לך? כל יום נקרא לי אבנעל, נקרא לי הצרוך, נקרא לי פה, נתקעתי שם, נפלתי בשלולית, אחד יחד בגדים. חפש תירוצים, בלבל תורה. אגיד לך את האמת, הלאה, הייתי עצלן. כשאתה אומר את האמת, הוא גם אין לו מה להגיד לך, כי מה אני אגיד לך? טוב, שתדל פעם הבאה, תעשי צרות, אה? אה, תראות. עכשיו התחיל חקירות, ויתפוס אותך על שקר. סילמה. לומר את האמת, רבותיי, דעו לכם, זה המתנה הכי גדולה בעולם. תיתן אמת ליעקב. יעקב אבינו זה סמל שלו, זה אמת. יעקב אבינו מייצג תורה, תורה מייצגת אמת.